נעלה, העבודה היא כאן מתוך האמונה שכל ילד כאן יש לו את הזכות ואת היכולת לחיות חיים משמעותיים וחיים מתוך יצירתיות ולקדם את עצמו ככל שניתן. אנחנו מאמינים שהעבודה צריכה לעשות גם כאן בעלה, בבית שלנו, וגם בקהילה מחוץ לעלה. ואנחנו רואים שככל שהעבודה נעשית גדולה יותר בקהילה, ככה זה עושה אותנו עם יכולות ועם פוטנציאל התפתחות מעולים, והחברה בריאה יותר וטובה יותר ומכילה ומקבלת יותר. האומן והזמר דוד דאור, ששותף איתנו לאמונה בדרך, פתח בפנינו את דלתו ונתן לנו את ההזדמנות לחוויית יצירה משותפת. יצירה משותפת, ציור הרי זו חוויה ויזואלית, לא צריך לדבר. אתה מסתכל וקשת רחבה של רגשות עולה, גואה בך. ועם הילדים האלה, אני חושב שאני אלמד לראות אפילו מעט מעולמם הפנימי דרך הציור. כל על הצבע, יאללה. הרבה פעמים כשאתה פוגש ילד עם צרכים מיוחדים, אז המילה הראשונה שקופצת לך לראש היא מלאך. החשיבה שלהם היא כל כך נקייה, היא כל כך זקה, שאני מיד הרגשתי חיבור. התחלתי לצייר משהו, שם, ולא כל כך יצא לי טוב. אני רוצה לנסות להוסיף קצת צבע, ואז לראות איך אתם עוזרים לי לתקן את הציור, בסדר? מעולה, מעולה. צהור. זה עוד אחד מהפרויקטים הרבים שנעשים בעלה, שמביאים לידי ביטוי את היכולת ואת הזכות של כל ילד כאן להיות משמעותי, להיות יוצר ולהיות חלק שווה בחברה. העולם שלנו יהיה הרבה יותר טוב והרבה יותר נכון והרבה יותר מתוקן אם נלמד לא להחריג אותם, אלא ההפך, נטמיע אותם בתוכנו שיהיו חלק מהחברה שלנו. כי כמו שיש הרבה צבעים ויש הרבה גוונים ויש אינסוף מחשבות ואפשרויות, אז יש אינסוף סוגים של בני אדם. וזה דבר נפלא בעיניי.